כ-150 איש ואישה הגיעו היום לפארק וולפסון בתל אביב. שם נערך טקס הפרדה מבועז ארד. המקום שאליו אהב להגיע, ואותו פקד גם בלילה שבו החליט ליטול את חייו. בקהל, חברים, בני משפחה ותלמידים לשעבר. אני לא רוצה לדבר על בועז מהחדשות. אני רוצה לדבר על המורה שלי, שאהב אותי, לא בצורה שמנסים להציג בתקשורת, שתרם במידה רבה למי שאני ולמה שאני היום. אני היום מורה, בעיקר בזכותו, ואני מאוד מקווה להיות מורה הכי דומה לבועז שאני יכולה עבור התלמידים שלי. בטקס נעמו חבריו ובני המשפחה בזמן שמאבטחים סיירו בקהל כדי להרחיק עיתונאים. אחיינו של ארד התייחס לנסיבות מותו ואמר, יש הבדל בין מערכת יחסים בהסכמה למערכת יחסים בכפייה, ולהבדל הזה יש משמעות. אחיין אחר הוסיף כי הכתבה חטאה לאמת. אני תמיד כועס על אנשים שמתאבדים. אני מאוד כועס על הנסיבות שהביאו אותו להחלטה הזאת. אני סולד מהשיח המתלהם, הפרוץ, התוקפני, הרצחני. מצד שני, אם יש איזושהי אמת שאדם צריך להתמודד איתה, אז עדיף להתמודד. אני יודעת מי בו זה היה, ואני יודעת מי הוא לא היה. הוא לא היה המפלצת שמנסים לצייר בתקשורת. האינטראקציה שלי עם בועז, אי אפשר לקרוא לה מינית, גם בטח לא רומנטית. אפשר אולי לטשטש בין חבר למורה, אבל זו גם המורה שאני רוצה להיות בדיוק. ובאותו זמן, במקום אחר, בבית הספר תל מיילין, גם היום עושים חשבון נפש. האווירה היא כאן היא קשה, אבל יחד עם זאת היא מאוד של ביחד, היא מאוד של... זה ניקוי שצריך לקרות, זה ניקוי נכון, ואנחנו ביחד נהפוך את המקום הזה לטוב יותר. אתה כן אבל תשמע לכל מקום שתלך שיח על זה, בין התלמידים, בין המורים, עוצרים שיעורים בסדר היום בשביל לדבר איתנו, המורות, המורים. אחר הצהריים הסתיימה פגישה של צוות בין מקצועי בראשותה של מנהלת מחוז תל אביב חיה שיטאי, שהוקם כדי לטפל בעדויות שהצטברו. בפגישה נכחו גם מנהל בית הספר משה פילוסוף וגורמים מקצועיים נוספים, ובסיומה הוכרזו הצעדים האלה. ייבנו מנגנוני תמיכה לתלמידים ולהורים בליווי אנשי מקצוע, צוות מקצועי של המשרד ימשיך לבדוק את העדויות החדשות שהתפרסמו בימים האחרונים בתקשורת, ותיבנה תוכנית ארוכת טווח שתטפל באורח חיים, מוגנות ושמירת הגבולות בין מורים לתלמידים בבית הספר. ואם יש מסקנה אחת מהטרגדיה הזאת, היא שהלך הרוח בתל מיילין בהחלט השתנה. מועצת התלמידים ובכלל כלל קהילת בית הספר מגבה את התלמידות, את התלמידים שמתלוננים, שמרגישים לא בנוח ושרוצים לשמוע כמה שיותר.